3.4.2026, אולפן 60, דני קושמרו. בואו תקשיבו למונולוג של גיא פלג. מכירים את הביטוי שתו לי, אכלו לי, לקחו לי, הביטוי של הקורבן? אז בואו תשמעו אותו מתבכיין שנתניהו יוצא נגד התקשורת. נראה לך גיא פלג? אתה עוד מדבר שנתניהו יוצא לך נגד התקשורת? הרווחת את זה ביושר, אתה וכל הערוץ שלך, ובכלל כל התקשורת כאן, אתרי לעתיד. בבקשה, בואו תקשיבו למונולוג שלו. שבת שלום. אז ראש הממשלה בזמן מלחמה מקבל את ההזדמנות לדבר לעם ישראל, ומנצל את זה גם ללא מעט פוליטיקה. תראה, דני, אני חושב שלא צריך ואסור להתייחס לאמירות המשתלחות של ראש הממשלה בנאום הזה, כאל אמירות צדדיות, זניחות, איזשהו רעש שלא במקום ששורבבה לנאום המעין חגיגי, וראש הממשלה הקריא אותה לטלפרומטר. חייבים לראות את התמונה הגדולה, והתמונה הגדולה שהשליט מנסה להלך אימים, לפגוע, להסית, לאיים על התקשורת הליברלית במדינת ישראל. עכשיו תראה, הזכרתי בעבר כאן, ואני אזכיר שוב, לב האישום נגד נתניהו זה ניסיון שלו, שצלח בחלקו להשתלט באמצעים פליליים על התקשורת במדינת ישראל. תקשורת ליברלית, כן, תקשורת ליברלית, שסיפרה לנו בצורה מאוד אמינה ואובייקטיבית על כוח 100. נכון, גיא פלג, אתה היית זה שהיית ליברלי, מאוד היית ליברלי. מעניין מאיפה בא לך הליברליות שלך. הקראת, בדקת, האמנת במה ששידרת? חומרי החקירה, העדויות במשפט חשפו פתולוגיה משפחתית, נרקיסיסטית, כזאת שאובססיבית לשלוט בנרטיב, לשלוט בסיפור, לשלוט בכותרת, לשלוט בתמונה, וזה התחבר עם אובססיה לאו ברת כיבוש לאחוז בשלטון. כמובן שהדברים מזינים זה את זה. עכשיו, אדם סביר, אחרי כזאת חקירה, אחרי כזה אישום, אחרי כזה משפט קשה, היה מחשב מסלול מחדש. אבל ראש הממשלה שלנו יום יום, שבוע שבוע, גם במהלך המלחמה, נחוש לרסק את התקשורת החופשית, וקיבלנו על זה רק בשבוע שחלף אין סוף דוגמאות. אנחנו רואים איך החליפו את כל ראשי הרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו, בזריזות, במהירות, בבהלה, ערב מינוי אישור דרמטי של גורמים ליברליים שרכשו כדין כלי תקשורת מרכזי במדינת ישראל. אז על פי הפרשנות שלי ושל אחרים... הוא מדבר על ערוץ 13, שאולי מפגיני קפלן לשעבר, מי יודע, רכשו את ערוץ 13, למה לא? במקום שהם יהיו ברחובות, הם יהיו בתקשורת. ככה נצביע להם בשלט, מהם והלאה. מנסים עכשיו לסכל את זה, וזה ממשיך עם תלונות סרק למשטרה נגד עיתונאים, ועם שלטי חוצות שמסיתים כנגד עיתונאים. זאת מערכה שלמה, וראש הממשלה גם ערב חג, גם במהלך מלחמה, יסית נגד עיתונאים, יסית נגד כלי תקשורת. ואני אומר לך, ואני אומר לצופים שלנו, אנחנו לא נרכין את הראש לפני הנתין הזה, ולא נהיה נתיניו של השליט הזה, ואנחנו לא נירתע. לא. אין לנו ארץ אחרת. גיא פלג, תודה רבה לך. ניר. אפילו קושמרו שתק אחרי הנאום הזה. כן, גיא פלג, זה לא ראש הממשלה, זה המצביע בשלט. אתם לא מעניינים יותר אף אחד. זה מה שזה, תתבייש לך. ואם היו שלטי חוצות, אולי הרווחתם את זה ביושר. מגיע לכם, מורידים את רוח העם, מפיצים דברים שאינם אמת. זה מה שאתם עושים. אתם יוצאים נגד העם, ואתם משמשים חומר רקע לכל אויבינו, במיוחד לאיראן, שהם חושבים שבזכותכם, הנה, איראן חוגגת ניצחון. כאן גילה, ברגע למחשבה. Guy
פלג, אתה ממש מסכן, יושב באולפן וממש מתבכיין. התקשורת החפשית מבחינתך ממש נמצאת בסכנה איומה. זה לא נתניהו שיוצא נגדך, כי רוב הציבור כבר לא בעדך. בשלט הוא מצביע נגד ערוצך. אתה לא מסכן, אתה ממש בדיחה. אכלו לי, שתו לי ולקחו לי, אתה ממש בדיחה. גיא פלג, אתה ממש מסכן, יושב באולפן וממש מתבכיין. התקשורת החפשית מבחינתך ממש נמצאת בסכנה איומה. זה לא נתניהו שיוצא נגדך, כי רוב הציבור כבר לא בעדך. בשלט הוא מצביע נגד ערוצך. אתה לא מסכן, אתה ממש בדיחה. אכלו לי, שתו לי ולקחו לי, אתה ממש בדיחה.